שלום לצופים, אני אבא קריר. אוי, אני צמא. מה זה צמא? בא לי לשתות. אני רוצה לשתות מים. אני רוצה להכניס נוזלים לתוך החור הזה ולבלוע אותם. אני צמא, אני צריך ללגום, ללגום. אני לא חושב שאני יכול עכשיו לתפקד בהקלטת הסרטון הזה. אני צמא מדי, אני לא יכול, חם לי, שמתי מזגן. אני לא חושב שהוא מקרר בכלל. יוצא אוויר, אבל הוא לא יודע. איך אני אעשה סרטון עכשיו? אני אנסה. איזה מגניב זה חייזרים, נכון? נגיד חייזרים פתאום נוחתים בכדור הארץ. נכון זה מגניב? אין מילה אחרת, זה מגניב. מלאיב, מדליק, מרטיט חושים. זה נחמד. חייזרים שנוחתים, תחשבו, יהיה חייזרים, יסתובבו, הם יתהלכו בינינו, הם יהיו כמו קושים, כמו אפרו-אמריקאים. הם פשוט יתערבבו בחברה ויתפקדו כרגיל. תחשבו על הפורנו שיהיה, תחשבו איזה פורנו מוזר יהיה, עם חייזרים, עם שלישיות, עם חייזר, בלי חייזר, חייזרית. אולי יש להם יותר משני מינים. לבני האדם יש גבר ואישה. אולי לחייזרים יש פליפ, פלופ ופלפ, פלפ, פלפ. תחשבו, פלה פלה פלה. תחשבו, זה מטורף.